שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר של דבר על תת לערבים הארץ לעשות המדינה פלסטין. אני חושב באמת זה חוויה גדול לעשות המדינה פלסטין ארץ ישראל. הפלסטינאים באמת מסוכנים לישראלים, גם לארץ ישראל. אם אנחנו נותן לכם המדינה, יש לנו הרבה בעיות עם הטרורים. אם אנחנו, אין לנו שלום, אם אנחנו עושים זה, אנחנו, יש לנו עוד המלחמות. אם אנחנו נותן להם עוד האדומות, באמת הרבים מהראשית דת אסלאם רוצים כל העולם לעשות מוסלמים, והם רוצים ממנו לתת להם הרבה אדומות עד אנחנו בחוץ לארץ. זה האמת. אם אנחנו נותן הערבים האשכול, הביטל, או אנחנו ניתן להם העיר חברון, מחר הם רוצים אשכול או תל אביב או ירושלים. זה חילול השם לעשות חברכת ירושלים, חברכת משני עמים, לעשות מזרח ירושלים לפלסטינאים. זה אסור וחילול השם. ירושלים העיר אחד, וזה יותר יהודים מירושלים מערבים. זה האמת. ראש הממשלה של ארץ ישראל, ביבי, צריך לדעת זה מסוכן לתן הערבים עוד אדמות. אנחנו תתיתי הערבים גזה. מה קרה בגזה? יש לנו הרבה קסמים וקטושה מגזה. זה מספיק. זה הזמן לדבר לממשלה, תגיד להם זה מספיק. ארצנו של יהודים, זה הארצנו, זה לא הארץ שלכם, זה לא הארץ של ערבים,
זה לא הארץ של ארצות הברית, ולא הארץ של קנדה, ולא הארץ של בריטניה. זה ארץ שלנו. אז זה הזמן להגיד הערבים, אתה יכול לגר ברצינו, אבל אתה צריך לכבוד חדין שלנו. אתה לא כובד חדין שלנו. אם אתה לא מכיר כמדינה ישראל, כמדינה יהודי, זה לא המקום שלך. אתה צריך ללכת להמקום לערבים, לגל בערבים. אם אתה לא מכיר ארץ ישראל וארץ היהודים, זה לא המקום, כי אתה זה הכל. אז הרבה אנשים הגיד עליי, מה זה? מה זה העולם חושב עלינו? חושב אנחנו גזענים, וחושב לגיד הערבי, ואתה צריך למכיר חיילת ישראל, חיילת יהודי. זה חשוב בך היסטוריה, חייחודי בכל העולם. אין לנו מקום בעולם ורק בישראל, זה האמת. אין לנו עוד מקום בעולם ורק בארץ ישראל. אבינו שבשמיים נותן לנו ארץ ישראל בזמן של אברהם אבינו עד היום. התנ"ך הקדוש הגיד לנו חלק חברית עם אנחנו וחשם זה לשומר הארץ. זה הרבה חלכות עם הארץ ישראל, זה האמת. אנחנו צריכים לעשות הרבה עבודה, לעשות ארץ ישראל חארץ קודש, כמו אומר אלוקים בתנך. היום ארץ ישראל זה לא כמו העבר. היום מדינת ישראל יש הרבה עצים, הרבה חיות. וגם זה הרבה צורות. אבל בעזור של השם, אם זה התורה שלנו, אנחנו יכול לעשות הישראל טוב מאוד מעבר. בבזרת השם, השם נותן לנו הזמן ישיח בקרוב. בבזרת השם, עם הרבה אהבה ושלמה, להגיד להם שלום עליהם ולהתראות.